טוב, נרדה, זה הקורקינט שלי, הגעתי לפה. בעצם זה די ממש קרוב למרכז העיר, לקח לי 5 דקות עם הקורקינט. מי שנכנסים, יורדים פה, יש בעצם 6 מדרגות לרדת, ואז עוד איזה 6 מדרגות, ולעלות יש לך פה חצי קומה. זה ממש בקומה הראשונה, זאת הדירה. נכנסנו, פה יש חלל של סלון, מרפסת מאוד גדולה יש פה. זה הנוף מהמרפסת, יש אזור נכבד של הערים ורואים קצת את הכנרת. פה זה כנראה גינה של השכן למטה. הבית נראה די נקי, יחסית צבוע, אולי תיקונים קטנים. זה המטבח. המטבח יחסית גדול, לא יודע למה את רגילה, יחסית גדול. יש פה חלון. חדר שינה אחד, זה ממשיך, מאוד גדול. אז מה, זה בעצם 3 חדרים? זה כמו חדר בתוך חדר. אז זה או חדר אחד, אם את רוצה להפוך אותו לחדר מפלצת ענק. יש פה גם יציאה, ויש פה ממנו יציאה למרפסת גם, שהראיתי לך בהתחלה, מהחדר, ואז אם את רוצה לישון פה, את יכולה ישר לצאת לנוף. ואז יש לנו פה בעצם שירותים ומקלחת. הם די קטנים, אבל בסדר, זה נחמד מאוד. הנה אני. פה את יכולה למקם פינת אוכל מול המטבח. אז בעצם זה 2 חדרים וסלון, אבל דירה מאוד גדולה, 100 מטרים. זהו, אני מקווה שדי הבנת.